בתוך מדבר תרבותי בתוך מדבר בתוך מדבר שום איש אינו חושב אלא רק על המים כשאתה במדבר אתה חושב רק על המים כל העולם מצטמצם למשהו צר מדי מים כל אדם שחי במדבר מבין שהכי חשוב זה מים את החד ועונשו מספר פעמים וקראתי גם את הקוראן בתרגום בעברית ואת הברית החדשה ואת התנ"ך הגעתי למסקנה אחת כשאדם במדבר הוא חושב רק על מים בתוך מדבר השכלתי איך זה להיות בתוך מדבר אומנותי איך זה לחיות בתוך מדבר תחבורתי איך זה לחיות בתוך מדבר איך זה לחיות בתוך מדבר כן מים Bye.
סיכום הקוראן, וזה סיכום הברית החדשה, וזה סיכום התנ"ך.